שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, באתר שלנו ערוץ טוב, וביוטיוב אנחנו מזמינים אתכם לחתום, ללחוץ על כפתור ולהיות מנויים אצלנו למור חברים. אנחנו יחד, נהיה חברים. זהו. אנחנו בסדרה המסע אל העתיד עם הפרופסור חוקר העתידים דוד פסיג, איש אוניברסיטת בר אילן, חוג לחינוך, בית הספר לחינוך צריך לומר. פקולטה לחינוך. מה אתה אומר? פקולטה. הפקולטה לחינוך. יכולתי לקלקל את הדבר הזה. ויש גם פרודוקציה, תשובה הכי קצרה, סתם מסקרן אותי. יש גם פרודוקציה חינוכית לעבודה שלך בבית הספר, בפקולטה לחינוך? ודאי, אני ראש המעבדה למציאות מדומה. אנחנו עוסקים, אני עושה כבר 30-35 שנה, לשפר את ה-IQ בעזרת טכנולוגיות. וואלה. הטכנולוגיה שאני כרגע ממוקד בה. מעולם לא סיפרת לי את זה, נו. הטכנולוגיה שאני ממוקד בה זה מה שאנחנו קוראים ממשקי מוח מחשב. זה כאלה כובעים קטנים שבעזרתם אנחנו משדרים את המחשבה למחשב. עתיד עתיד. אני יכול לבקש הדגמה, אולי ה-IQ הנמוך שלי ישתפר? יש כאלה שלא רוצים לשפר את ה-IQ. מסעת נפשי העליונה. אבל זה מה שאנחנו עושים. אני יכול לבוא להתנסות כזאת? אני רציני. בהחלט. משהו יצא לי מהתוכנית הזאת, אתם רואים? טוב. דוד, אנחנו צריכים היום לעסוק בישראלי החדש פרק ב'. אנחנו רק נגענו בו בקצה בפרק הקודם, אז אין לי שאלות אליך. תמשיך. או אתה רוצה שאני אשאל, אתה לא צריך. תראה, יש פה תופעה בלתי רגילה בהיסטוריה של העם היהודי. למעשה אנחנו, פעם שלישית שאנחנו מנסים לבנות פה איזו ישות לאומית, מדינית, אם כי המילה לאומית היא לא במקום. בכל מקרה, זו פעם ראשונה שאנחנו בונים nationality, לאום, כמו שמרבית העמים עובדים עליו ב-300 השנים האחרונות. אוקיי? למעשה, תמיד היה המלך, גם השופט, גם איש הכלכלה, הכל הוא היה, ואחרי זה היו הכהנים, ואחרי זה היו הרבנים, ולמעשה זו פעם ראשונה בהיסטוריה של העם היהודי ושל היהדות, שהריבונות עברה ממנהיגים בקשרי שערים, אוקיי? נפוטיסטים. נפוטיזם, אוקיי? והריבונות עברה אל העם. בפעם הראשונה בהיסטוריה, הריבון הוא העם. עכשיו, זה הולך לשנות לחלוטין את היהדות, את הזהות היהודית, את ההיסטוריה היהודית, הכל, הכל, הכל. שאלת ביניים קטנטנה. הרי התופעה הלאומית, ולא כולם ערים לזה מספיק, היא תופעה מודרנית לגמרי. לפני כן לא היה לאום, לא היו שלטונות וחשיבה לאומית בכלל. ומה שאתה מתאר לגבי היהודים, נכון לגבי כל העולם כולו. יש נכון. הבדל? לגבי כל העולם כולו. אין הבדל. אבל יש הבדל משום שאנחנו עם מתחדש. איחרנו מאוד לקפוץ על העגלה הלאומית, לזה אתה מתכוון. כן, אבל אנחנו עם, אחרי הרבה זמן שהיינו במיינדסט אחר, בצורת ארגון יותר קהילתית, לפחות ב-2000 השנים האחרונות, אנחנו מתחילים להתארגן בצורה לאומית. עכשיו, לאומיות הולכת לשנות את בכלל, מי אנחנו? כי זה, לא היה לנו כזה דבר, גם לא הייתה לנו ריבונות ועצמאות כמו שהיא כרגע מוגדרת, גם ביחסים בינלאומיים, כי גם עדיין אנחנו עובדים על זה. איך זה הולך לשנות? זו הדבר הכי מעניין, איך זה הולך לשנות. רגע, זה איך זה הולך לשנות מכאן ואילך? נכון. אבל בוא נגדיר קודם את השינוי הגדול של הלאומיות, מה היא שינתה ביהודי החדש, אז הלאומי? קודם כל, הדבר הבסיסי ביותר שאנחנו עוסקים בו גם בימים אלה, זה הגדרה מי הוא יהודי. הלאומיות כבר הגדירה מי הוא יהודי. סעיף הנכד, זו דוגמה קלאסית. הלאום, הריבון, הנציגים של הריבון, החליטו שמי שהוא נכד ליהודי, זאת אומרת אפילו שמינית יהודי, אוקיי? הוא ישראלי, וזהו, ונגמר. זאת אומרת, אנחנו מתחילים מחדש להגדיר מה זה ישראליות, ומה זה ישראליות יהודית, ומה זה יהדות ישראלית. אנחנו נמצאים בתקופת מעבר כואבת מאוד. אנחנו צריכים לצאת איכשהו מהגדרות שהיינו רגילים בהן לאורך הרבה זמן, ולהטמיע אותם ולשזור אותם בתנאים החדשים.
זו למעשה נקודת הציון שאנחנו נמצאים בה בהיסטוריה. אני יכול להבין שבעוד 200 שנה, הפסיקה ההלכתית תשתנה, כי הפסיקה ההלכתית שאנחנו מכירים היום, הפסיקה ההלכתית שהמיינדסט שלו הוא קהילתי בכלל. למשל, בפסיקה ההלכתית, אין לך אחריות של לאום, אין לך אחריות על ביטחון המדינה, ואתה לא יכול, היהודים לא ידעו, לא השכילו להכניס פסיקה, למשל, בתהליכי קבלת החלטות כלכליים, לאומיים. לא, לא, היה לנו איזה חזון כזה גדול, אבל הוא לא בא לידי ביטוי. איפה אתה רואה פה את עולם ההלכה נכנס פנימה לפסיקה חדשה בענייני כלכלה? אני לא מדבר אדם שגונב אחד מהשני, לא על זה אני מדבר. לא על הלכות אסור ומותר בענייני ממון, אלא פסיקה בענייני מקרו-כלכלה. בענייני מקרו. מה? אחד האתגרים הגדולים שעומדים בפני יהדות, זה כאשר יהיה רוב במדינת ישראל של יהודי העולם, יש מושג שנקרא רוב יושביה עליה, בהלכה. כאשר יהיה רוב של העם היהודי, רוב, זה יכול להיות 50% ועוד בן אדם אחד. אז כל הקונצפט ההלכתי היהודי משתנה? לא, כל הפסיקה, כל המצוות שתלויות בארץ, הופכות להיות בחזרה דאורייתא. עד עכשיו הם דרבנן. ומי כתב על זה לאחרונה? לא מעט אנשים. דוד פסיק בספר שלו בחלק הראשון. אוקיי, אז בוא נחשוב, מה זה מצוות שתלויות בארץ חוזרות להיות דאורייתא? אז זה אומר שאנחנו צריכים לעשות יובל. יובל? יובל. איך אתה עושה יובל בשיטה כלכלית מודרנית? שמיטה, איך אתה עושה? שמיטה של הכל. לא, אבל שמיטת כספים, שמיטה, הכל. עושה ריסט. איך אתה עושה את זה בכלכלה מודרנית בינלאומית? זה אתגרים מאוד קשים. רק בעיה קשה לגבי זה, אציג פתרון עין, כי לא נתנו על זה את הדעת ודאי הלכתית, בריחת הון שבימי קדם העסק הרבה יותר מסובך, גם היו, אבל זה היה הרבה יותר מסובך. פתרו בעזרת פוסבול, פתרו. זאת אומרת, היהדות פתרה את הבעיות, אבל היהדות הזאת תצטרך לתת פתרונות מאוד מעניינים שמשלבים ערכים מאוד יסודיים ביהדות, עם לאומיות חדשה ועם כלכלה מודרנית ועם גלובליזציה. אלה אתגרים לא פשוטים שמחכים עוד בדרך. אנחנו כרגע רק בתקופת המעבר ממיינדסט קהילתי למיינדסט לאומי. אז זו דוגמה של ישראליות מסוג חדש. אבל זו רק דוגמה, יש הרבה מאוד דברים שעוד יצטרכו לבוא לדיון, ונצטרך למצוא שיטת ממשל חדשה ושיטת שיפוט שמערבת. מה זאת אומרת שיפוט שמערבת? מה זה בדיוק הדבר הזה ואתה גם מחייך? מה זממת כאן? תראה, המשפט העברי יש בו ערכי יסוד מסוימים. אנחנו כרגע במדינת ישראל הולכים לפי ערכי היסוד הבריטים. עכשיו, לפעמים, דרך אגב, זה גם בחוק, כאשר יש איזושהי לקונה חוקתית. מסתכלים להלכה. לא, יש חובה לשופט להסתכל נכון, גם במשפט העברי, ולשקול אותו בתהליך קבלת ההחלטות שלו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות infusion, מה שנקרא, לשזור עבר, הווה, וכמובן התפתחות עתידית שעוד מחכה למין האנושי, סוגיות מאוד קשות, החל בהנדסה גנטית, הסוגיה של להפיל או לא להפיל, שארצות הברית מסתבכת איתה, אנחנו איכשהו פתרנו אותה פה בעזרת זמנית, ערכים. בוא נאמר, זמני, זה עוד לדעתי... כן, אבל אלה מזה. הסוגיות שאנחנו צריכים לטפל בהן, גם מבחינה הלכתית וגם מבחינה לאומית. אני אגיד לך מה אני שומע אצלך. ושוב אתה מפתיע אותי מאוד מאוד. אתה בעצם אומר שיש סיכוי טוב, זה לא איזושהי הבטחה מסיני, אבל יש סיכוי טוב שיהיה רנסנס יהודי חשוב ביותר וגדול ביותר, מה שלעיתים נדמה שיש שקיעה יהודית במדינת ישראל, או איזה ניוון מסוים, ואתה אומר שפנינו לאיזשהו רנסנס, לדיון מחודש, למחשבה מחודשת, למציאת פתרונות. במילה תלמידי חכמים לומדים, ותלמידי חכמים האלה יהיו מעורבים בעולם המשפט, בעולם החברתי. הנה חלום יהודי ותיק. זה לא סיכוי. חידוש, זה לא סיכוי? זה לא סיכוי. זה לא סיכוי? זה כמעט בטוח. זה סיכוי בטוח, אבל בטוח. סיכוי. בטוח. נדע למה? בעיניי, הרנסנס... כי אלפי יהודי. שנים בעצם אנחנו חיכינו לשלב הזה נכון. בהיסטוריה. ובאנו לא מוכנים. ובאנו לא מוכנים, זה סיפור אחר. אבל... חשבנו שאנחנו נגיע, חדש ימינו כקדם, חדש ימינו לא בדיוק, מישהו רוצה לחזור למלוכה היום, אוי ואבוי, לתת למנהיג קשרי שערים, להעביר לבן שלו, ואם הבן שלו לא שווה דבר, הוא יהרוס את כל מה שהיה, כבר עברנו את התקופה הזו.
אנחנו בעצם הפעם הראשונה, אחרי 2600 שנה, שהקהילה היהודית הגדולה ביותר יושבת בארץ ישראל. 7 מיליון יהודים, אוקיי? ש-45% מיהדות העולם. הריכוז הגדול, המרכז הופך להיות בחזרה פה. מרכז זה אומר, זה חשיבה מחדש, זה יצירתיות, זה טיפול בבעיות שלא טופלו במשך 2000 שנה. ואנחנו למעשה, אנחנו לקראת הלידה האמיתית של העם היהודי. מחרש. הרנסנס. הלידה האמיתית. עד עכשיו זה היה הכנה. אני לפני שאני אשמע ממך למה לידה והכנה, אני כן רוצה לשמוע, בתור מיילד אני פונה אליך. אני רוצה להדגיש לפני צופנו הנכבדים למה התכוונת, תקן אותי אם לא הבנתי אותך, בסדר? אל תחד, כן? אתה אמרת 2600 שנה לראשונה. אי אלו אנשים שיושבים בבית חושבים מחשבות, אני מניח ומקווה, ואומרים לעצמם, רגע, מה פתאום? רק עד לפני 2000 שנה כוונתך הייתה חורבן כנראה. חורבן בית ראשון. אני חושב שיותר מזה, אני חושב שמסתתר מאחורי דבריך עוד דבר מה, והוא שבמשך מרבית ההיסטוריה של בית שני, ואולי כבר, זה החל כבר בזמן בית ראשון, גם בית ראשון, מרבית יהודי עולם חיו, אבל לא בארץ. נכון מאוד. אנשים לא יודעים את זה. נכון מאוד. במצרים היו... מצרים זה הדבר הכי מדהים. זה נשכח מה הנרטיב היהודי. 600,000-700,000 יהודים. מיליון יהודים. המיליון יהודים. מיליון יהודים, לפי כל מיני הערכות, היו במצרים. מהאייב ועד המקדש של חון. נכון מאוד, וירמיהו הולך ואומר להם, מה אתם עושים פה? אומרים לו, תעזוב אותנו, מה אתה רוצה מאיתנו? וירמיהו אגב נעלם. ירמיהו עצוב רציתי להגיד. כן, הוא נעלם, במצרים הוא נעלם, הוא פשוט איבד תקווה. מה זה נעלם? אנחנו לא יודעים מה קרה. אנחנו יכולים לנחש, אבל מה המנובלים שלקחו אותו, אסור בנחושתיים ולקחו אותו לשם. סיפור נורא. כן, והיו באזור המזרח התיכון, והיו ברומא אפילו הגיעו, וודאי וודאי בקיסרויות הגדולות של אותן תקופות, בבל שהלכה וקמה, וודאי, אנחנו, יש לנו נרטיב שהוא לא, הוא יותר מדי ורוד על העבר, זה לא נכון. זה לא נכון, אנחנו הגענו לשלב שבו אנחנו יכולים להגיד דברים יותר בעירות יותר גדולה, משום שהתחלנו בביטחון, אנחנו פה בתקופה בלתי רגילה. אז אנחנו כאן, ואני רוצה דווקא לעמת אותך עם מצוקת ההווה, ויש מצוקה מסוימת בהווה, ויש תחושה של שבר בקרב חוגים מסוימים, שמאליים, לא שמאליים, לא מעניין אותי בכלל, אני אויב גדול של המינוח שמאל וימין, אבל זה לא משנה כרגע, אבל יש תחושה של משבר בקרב שכבות ישראליות מסוימות, שאומרות במדינת ישראל כזו, שאני עוד לא יודע בדיוק מה היא, השלטון החדש וכו', ואנחנו לא עוסקים פה בפוליטיקה בכלל, היום, איתך, אנחנו לא נהיה פה. ואני רוצה לקחת את הישראלי החדש, ואני יודע כמה אתה אופטימי, וכך מהסלט הזה ותעשה לי ממנו משהו. אוקיי. תראה, כולם הרי מפחדים בימים אלה מהתוצאות הבחירות, מהנטייה ימינה, מהנטייה להדתה וכן הלאה. אני אתן פרספקטיבה, אוקיי? עוד פעם, פרספקטיבה. לכן הזמנתי אותך. יפה. לפי כל מה שאני הצלחתי איכשהו להבין את ההיסטוריה של העם היהודי, מצאתי שתמיד היו זרמים בתוך העם היהודי, חלק מיופיו. נכון, אבל מרבית הזרמים לאורך ההיסטוריה של העם היהודי, הם היו למעשה רפלקציה של תהליכים שהתרחשו מחוץ לעם היהודי. תסביר. הדוגמה האחרונה היא הציונות. למעשה, הלאומיות החדשה התחילה להתפתח בעולם, אז היו קבוצה של אנשים בתוך היהדות, אמרו, בוא ניקח גם אנחנו את הלאומיות. כזו קטנה הקבוצה הייתה. כן, כזו קטנה, ואחר כך היא התפתחה. זו רק דוגמה. אוקיי, למשל, ציונות דתית, זה גם כן, לאומיות באיזה וריאציה. חרדיות, כולם, סך הכל מה, 300 שנה? הקיסר הרוסי שלח את, אני כמובן עושה משטיח את הדברים, שלח אותם לתחום המושב, אמר להם, תתארגנו ותתנו לי מיסים. איך אתה מתארגן? אתה בונה קהילה, אתה בונה זה, ואתה שם ראש קהילה עם אוטוריטה, ואתה אוסף כסף. החרדיות זה גם תופעה חדשה. בעוד 100 שנה, זה המשפט הכי חשוב, לא יהיו חרדים. לא יהיו חרדים עוד. יהיו משהו אחר, אבל יהיה, אוקיי? לא יהיו חרדים, לא יהיו ציונות דתית, לא יש מוצניקים. כל הזרמים שהכרנו, הזרמים הגדולים ביהדות של 200 השנים האחרונות, רפורמים, קונסרבטיביים, אורתודוק, זה תקופה בהיסטוריה. התקופות הללו, 200-300 שנה, אחר כך קמים דברים אחרים שמשקפים תהליכים עוד יותר משמעותיים שמתרחשים בתקופה הרלוונטית. ולכן גם פה, המהפכות שמוצאות מתחת לפני הקרקע, הן כבר בולטות, הציונות הדתית התפרקה.
מה זאת אומרת? הציונות הדתית הקלאסית לכאורה הראשונית, זרמים בתוכה, יש כרגע מנעד גדול של סוגי דתיים, יש דעות אחרות, הם לא קשורים לא לימין ולא לשמאל, חלק הפכו להיות קצת יותר חרדלים, אבל זה תופעות שהן כל הזמן דינמיות. זה לא מה שיש לך היום, יהיה לך בעוד 50 שנה. הטעות הכי גדולה של מי שחושב על העתיד, זה לעשות אקסטרפולציה לינארית. לבוא להגיד, עכשיו זה ככה, בעוד 20 שנה יהיה ככה. אתה זוכר בשנת 2000, כל המומחים שלנו אמרו, 2020 יהיו פה רק חרדים ורק בני מיעוטים, לא ככה. שום דבר לא עובד ככה. יש דינמיות מדהימה, בתוך העולם החרדי יש דינמיות בלתי רגילה. המעמד של האישה מתחזק, המעמד של הרבנים יורד. בניגוד למה שכולם לראות מפני השטח. התכוונת ירד. וירד, כמובן. ואנחנו נראה תופעות אחרות. מה שהיום זה לא מה שיהיה בעתיד. אחד הדברים הכי חדשים והכי יפים שמתפתחים היום במדינת ישראל, זה המרכז הזה של המסורתיים שמגדירים מחדש מה זה להיות יהודי ישראלי. הבעיה שלהם... תרחיב בנקודה הזו, אבל אני רוצה לחכה שנייה אחת. אני עד לפני 4-5 שנים עיינתי מאוד את המסורתיים. ולמה? כי בעיניי זה... תשמע... אתה, לא פה ולא שם. המילה לא פה לא שם, אני מוכן לוותר, זה רוב המין האנושי ברוב הדברים הוא לא פה ולא שם. אבל אני, את זה אני מוכן לאכול. אבל ממה נשך? אם ההלכה היא ברת תוקף, בת תוקף, אם יש לה תוכן משלה, והיא בתוקף משלה, תהיה יהודי הלכתי. בתוך זה, קצת יותר, קצת פחות, בסדר. אבל לחיות בתוך עולם הלכתי מצד אחד, ומצד שני להגיד, לזה אני לא מחויב. אני טלוויזיה בשבת פותח, אבל אני לא נוסע במכונית בשבת. לי לא יסתדר. אני היום יותר ויותר נוטה לקבל את זה, ואני רואה בזה גמישות יהודית מסוימת, ועכשיו נדבר אתה. היהדות, כפי שאנחנו היום מגדירים אותה, זו יהדות שהתפתחה לאחר חורבן בית שני. אוקיי? נקרא לזה התלמוד הירושלמי, התלמוד הבבלי, זה נחתם 300 שנה אחרי חורבן בית שני, והתלמוד הבבלי 400-450 שנה. ואת היהדות שאתה ואני מכירים, זה הייתה ריאקציה כנגד השבר הגדול, שכמעט והכחיל את העם היהודי. אחרי חורבן בית שני ומרד בר כוכבא, נותרו 3,000 איש בלבד בארץ ישראל, יהודים. כמעט הוכחדו. 3,000 איש בלבד. דוד, אני לא אתווכח איתך היום, אני אתווכח איתך מחוץ למסך, ואני אמשיך את זה במסך, על כמה נשארו בארץ ישראל. אוקיי, אבל בוא תמשיך. זה לפחות מה שאני מכיר, שהוא אף אחד לא יודע בדיוק, אבל זה הערכות. זה היה אסון, לא סתם קראו לו בר כוזיבא. לא סתם. חזל מאוד לא אוהבים, אנשים לא יודעים את זה, אבל חזל לא אהבו אותו מאוד. בכלל, בכלל, כי הוא יצר אסון נורא. אוקיי, זאת אומרת, היהדות כפי שאתה ואני מכירים... אבל אתה יודע שהאסון הזה היה רק בחבל ארץ יהודיה. אבל בואו נעזוב את הוויכוח הזה, אנחנו ניכנס לזה. אוקיי, אני מוכן לקבל הכל, כי יש כל כך הרבה דעות וכל כך הרבה ניואנסים היום, שאין לזה... טוב, בסדר, בואו נמשיך. אוקיי, אז אנחנו בעצם היהדות שהתפתחה בגלות. אוקיי? חזרנו לארץ ישראל, השאלה איך זה המשיך להתפתח. איך זה המשיך להתפתח? אני מעריך שאנחנו הולכים להגדיר בתהליך ארוך ומייגע, מחדש, מה זה יהדות, מה זה ישראליות, מה זה לאומיות, אז זה ערבוב אדיר של כל מיני אלמנטים. ואני מאוד אופטימי משום שאנחנו עם לחלוחית של צעירים. אבל... עם ניסיון רב, עם כאבים גדולים ועם פחדים משלנו. לכן, לא אנחנו, אנחנו דור המדבר. הילדים של הילדים שלנו יעשו את זה. המילים הללו, הילדים שלנו יעשו את זה, זה הפרק הבא שלנו, הילדים שלנו. אתה תכננת את זה שבזה נסיים את הפרק הזה. הפרופסור דוד פסיק, חברי ידידי מורי ורבי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ואני מקווה שמאוד נהניתם, מאוד, לא סתם, נהניתם הפעם, זה לא מספיק, צריך מאוד, אני מאוד נהניתי, ואני מזמין אתכם לצפות בנו ביוטיוב, וגם להפוך להיות חברים שלנו, תלחצו על הכפתור, תהיו מנויים, כולנו נרוויח מזה. תודה רבה לכם, תודה רבה לך, שלום ולהתראות.